אז מה היה כל כך חשוב שהייתי צריך להפסיק את שיעור התיאטרון שלי בשביל זה? ליסה, השכנה שלנו? נו? זאת אדל סימון. מה? אה? איך את יודעת? היא באה אלינו לצימר, אני מצאתי אותה שם פתאום, והיא אמרה לי שהיא שכחה את הנייד שלה, ואז פתאום אני רואה אותה מציעה את הנייד מהכיס, ופשוט מפילה אותה לרצפה בכוונה. זה מה שעורר את כל החשד שלי. מה? אין לי מה להגיד, ניקי. נהיו לך אינסטינקטים של סוכנת אמיתית. ואז הלכתי ואפיתי עוגיות עם אגוזים, והלכתי להביא לה אותן. אבי, כזה שאלת אותי למה היא אלרגית. והיא באמת גם לא אכלה, היא גם אמרה שהיא אלרגית. אתם יודעים כמה אנשים אלרגיים לאגוזים? זה יכול להיות סתם צירוף מקרים, נו. טוב, אז אני ממש מצטערת שגררתי אתכם לפה. דרך אגב, היא גם שתלה לנו מצלמת מעקב בסלון, אבל זה בטח צירוף מקרים. מה? אדל סימון עוקבת אחרי כל מה שאנחנו עושים ואחרי כל מה שאנחנו מדברים. מה אנחנו יכולים לעשות עם זה? החדר הזה נקי, אין פה שום מצלמות ושום אמצעי הזנה. מעולה, זה אומר שרק בחדר הזה אנחנו מדברים בעניינים מבצעיים, ברור? בדיוק, ותזכרו, מבחינת אדל אתם לא ספיידרס, אלא ילדים רגילים שאין להם שום מושג מה ההורים שלהם עושים. רגע, שנייה, אז לא הבנתי, למה שלא פשוט נעיף את המצלמה שאדל שתלה לנו בסלון? כי אנחנו לא רוצים שהיא תודה שהבנו מי. אוקיי, רגע. אז, היא עוקבת אחרינו. אנחנו יודעים שהיא עוקבת אחרינו, אבל אנחנו לא רוצים שהיא תדע שאנחנו יודעים שהיא עוקבת אחרינו. אז אנחנו עושים את עצמנו כאילו אנחנו לא יודעים את מה שאנחנו יודעים. שזה שהיא עוקבת אחרינו. בדיוק. מה בדיוק? מה אמרתי עכשיו? טוב, את זוכרת מה את צריכה לעשות? אני זוכרת. בוא נראה רק שהחיבור עובד. בוא נראה מה מצב השיניים שלי. רגע. ניק, יש לה חור בתוכנת השמאלית. באמת? מה? לא יודע, מאיפה אני יודע מה? אני טורפי שיניים? טוב, תחלו לי בהצלחה, אני זזה. רגע, ניקי. מה? שיחקת אותה. את אחלה מרגלת. ניקי, בוקר טוב. היי, ליסה, סליחה שאני מטרידה אותך. זה יהיה ממש ממש זריץ. מה קרה? פשוט פתאום נזכרתי שאתמול לא נתתי לך קבלה לתרומה שלך. שבאמת, זה לא חשוב. כן, אבל לנו זה חשוב, את יודעת, מעקב, אישורי מס, כל זה. אני לא מבינה בזה כלום. זה ייקח ממש ממש, רק שנייה. אז... ליסה, מה? ליסה שושני. ליסה שושני. בבקשה. תודה. ניקי, תנצחו, אה? אני אעקוב אחריכם. אני בטוחה.